Happy Daylight Warriors, Zohar Vayechi, verse 49. Rabbi Abba petach v'amar, Elohei Avraham ve'Elohei Nachor yishpetu b'neinu Elohei Avihem, v'yishava Yaakov b'fachad Aviv Yitzchak, mehay kera at yachel leminda da. Verse 50. ויתחזק ישראל וישב על המיטה ורזה דיקרה בעת ההיא יעמוד מיכאל השר הגדול העומד על בני עמך והייתה עת צרה. רבי שמעון אמר דה גבורת ידע דה מיכאל רברבה וישב על המיטה כמה לה הווה מקדמת דנה סגיד למן הווה סגיד, סגיד לערסה, הווה ערסה פתיחה מיני, למהולתה הווה סגיד דה הוות חביבה מיני. Verse 51. כי חילל יהודה קודש אדוני אשר אהב ובעל בת אל נחר, קד הסתלק זיווה מיני על חובהון, להבה לה למקם קמה, והתרחת מטרוניתה מן מלכה, בדיל דלה יכלה לשווקה לה, לברהה בן עמין למקטלהון, והבה בארעה קדישה הוא, בהדיהון עמין נוכראין מן עמה, צווה לממר על שכינתה בנהון בגלותה, ועידנה דלהבה בארעה, והיא בארה עממין בזיווה דישראל, הסתמרו עממיה די בסחרנהון. Verse 52. תנה אמר רבי יוסה, תרן רב רבין הבו תחות קורסה יקרה קדישה, והשמה חד מעינון, ערסה דהבה שרה בגזה, דהחלה, והענן בגלותה, לא השתאר בננה, אלא דה דזינה, והוא חתום מן שמה דקוצ'ה בריך הוא. I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.